קול אחר. בזמן שהמתנתי ככה לרעיון, שמעתי קצת את השיחה, את יודעת, בלי להתכוון סוטטתי, אני תמיד בלי להתכוון מסוטטת לדברים מעניינים, ואני חייבת, סליחה, אתן מקסימות, אבל אני חייבת לחלוק עליכן. אני אשמח לשמוע. כשאני צופה בנטע ברזילאי חוזר בי אחרי שק... אתם מכירות את המשפט הזה? כאילו, עד שאני ארזה, השמנות יחזרו לאופנה עם המזל שלי? לגמרי, לגמרי. אנחנו מקוות שזה יקרה. היא דיבה מטורפת, אין על זה בכלל עוררין, לדעתי. היא משהו מהמם בעיניי. ואת חושבת שאלה ששונאים אותה, יש מצב שהם שונאים אותה בגלל באמת המשקל שלה, או שפחות? את שמה את זה בצד. כשאני רואה, אני יכולה להגיד לך מההסתכלות שלי, כשאני רואה נטות, כל מיני נטות כאלה בחוף הים, או מסובבות בקניון, או דברים כאלה, אני פשוט מקנה בהם קנאה, עצת, קנאה, שאני באמת חושבת שלהיות שלמה עם עצמך ועם מה שאת מביאה, כי אני חושבת שהבחורה הזאת פשוט משפריצה השראה, משפריצה. כן, לגמרי, עכשיו רק נשאיר את נטע שנייה בצד, את בעצמך ירדת כ-40 קילו מהמשקל שלך. נכון. זה המון, אז דבר ראשון, שפו. דבר שני, למה? היית יפה גם לפני, מאיפה הצורך הזה נבע? את בעצמך אמרת, למה לצורך אני לא חיכית שהשמנות יחזרו לאופנה? זהו, אז אני אגיד לכם, מה הטעות של כלל הצופים באח הגדול? כשאני נכנסתי לאח הגדול, אני הייתי בהיריון. עכשיו, נכון שזה לא תירוץ ובלה בלה בלה, ולא אוכלים בשביל שניים וכל זה, אבל אתם חייבות לקחת בחשבון שאני כל חיי, אבל כל חיי הייתי רזה. לא הייתה לי אפילו תקופה ולו הכי קצרה שהייתי בשמנה. אוקיי? חוץ מכיתה ה', שזה לא נחשב, כי הייתי ממש קטנה. אבל... כן, אימא שלך אמרה באחד הרעיונות שבתור ילדה גם היית... אני הייתי בתור ילדה שמנמונת, כן, אבל זה מהר מאוד עבר לי, ואני... הגרוש שלי שיחיה הכיר אותי, את יודעת, הוא הכיר אותי רזה, והכל. ואחרי שנכנסתי איתו לאח הגדול, בעצם אחרי שהיית באח הגדול, הבנת שכל הפורמט הזה של טלוויזיה... הוא מה שמחייב את הגזרה היותר הזה, כביכול? לא, הכי לא. עובדה שגם לא המשכתי עם כל הפורמט הזה של הטלוויזיה. אני פשוט, כאילו, נכנסתי להיריון אחרי היריון. ואחרי היריון השני, אני פשוט, את יודעת, התחלתי לעשות את הדיאטה, כי קודם כל זה... אבל אנחנו כן רואים אותך מתראיינת פה, אז את לא יכולה להגיד שסיימת עם כל הרעיונות והריאליטי, כי את עדיין כן מתראיינת. אז את כן נמצאת בתודעה. אני מתראיינת, ועוד ריאליטי, בוודאי, אבל זה לא מקור חיי, וזה לא, לא על זה אני מתבססת, ממש לא. אני עובדת בעבודה שהיא הכי, את יודעת, ככה, פשוטה שאפשר להגיד, כאילו, במרכאות. אני מתעוררת כמו כל אזרח במדינת ישראל, כל בוקר מתלבשת, שמה את הילדים בבית ספר והולכת לעבודה שהיא שגרתית ורגילה. אז את אומרת שהרצון, את אומרת שהרצון שלך להרזות היה עוד הרבה לפני האח הגדול, בלי קשר לאח הגדול? בוודאי, בוודאי. זה היה ברור שאני אחזור למימדים שהייתי בהם קודם, וזה פשוט, זה כמו שאת רואה, נגיד, חולצה נורא יפה על חברה שלך, אבל על עצמך את לא יכולה לראות אותה. אז זה בדיוק אותו דבר. אני מקנה בשמנות האלה, אני חושבת שמי ששלמה עם הגוף שלה היא מדהימה, מדהימה, הרבה יותר מהקולביות האלה. ולא היית שלמה עם הגוף שלך? לא, אני לא הייתי שלמה עם הגוף שלי. וחשבת שלהגיע ל-52 קילו, שזה, אני חושבת, כולם הסכימו שזה משקל מאוד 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 נמוך, אולי אפילו טיפה, סליחה שאני אומרת, גובל באנורקסיה, זה מה שיביא אותך ללהיות מאושרת? את היית מאוד, עכשיו את העלית לי, אני הגעתי ל-47 קילו. וואו, אוקיי, אז זה ממש גובל, את יודעת, גובל בנורית. אני כאילו שואלת את עצמי, אני אגיד לך מה, מעיין, ראינו אותך באח הגדול, את בחורה, יש לך מה לומר, ברוך השם, יש לך חיים טובים, ניצלת בנס מסוג של תאונה, יש לך שני ילדים, אני כמעט בטוחה שהם מקסימים, יש לך ראש על הכתפיים, ועדיין אנחנו רואים אותך בהקשרים של ריאליטי שקשורים לדברים חיצוניים, של לא יודעת אם רזון או כל מיני, קצת אובססיביות. למשקל. מאיפה זה מגיע? אני לגמרי אובססיבית על המשקל, אני מאוד מאוד, אני חיה חיים עם אורח של דיאטה, דיאטה תמידית, היא לא תמיד בריאה דרך אגב, אני לא אשקר. ראינו את התרסיס של דוקטור סיימונס שפעם עשית לו קמפיין, גם זה משהו מכל העניין הלא בריא?
כן, זה, אני לא יודעת אם זה לא בריא, אני דווקא חושבת שזה החלק הבריא בכל מה שעשיתי, אבל זה תוסף תזונה כזה, זה לא משהו שמזיק. יש לי שאלה. אבל, מעיין, אבל מה, כן. באיזשהו שלב, הרצון לרזון ייפסק? את חושבת שזה ייפסק מתישהו המלחמה הזאת? עד איזה משקל תגיעי ותגידי, די, זהו. אני אגיד לך, אני עליתי על הסוגיה הזאת, לא משנה לאיזה משקל אנחנו נגיע, מבנה הגוף שלנו יישאר אותו מבנה גוף. אני יכולה להגיד לך היום שאני שוקלת בין 58 קילו ל-60 קילו, ואני כן רוצה לרדת את ה-4-5 קילו, אבל זה בכלל לא קשור, כי גם כשאני ארד אותם אני לא אהיה מרוצה, ואת יודעת למה? כי יש לי רגליים שלא משנה כמה אני ארד, הם פשוט יישארו שמנות. אבל אז את עונה לעצמך, אז למה עוד 5 קילו אם שום דבר לא ישנה? יפה, אז בגלל זה זאת הסיבה שאני פחות ומשנה לשנה, אני פחות ופחות אובססיבית בצורה מטורפת. אני הייתי יכולה לשבת עם חברות כאילו בבית קפה והן פותחות שולחן, ואת יודעת, כאילו בשביל הנפש, די, תתאמי, ופירור לא היה נכנס לי לפה. והיום אני יכולה להגיד לך שלא, שאם יש אירוע מיוחד או משהו כיפי כזה, או אני בחופשה, אני אומרת לך, הייתי ברמה שאני הולכת לחופשות במשך שבוע שלם, ואני אוכלת כאילו חסה בחדר אוכל, אז למה יצאת מהבית? ולא, והיום לא, יקירה, היום לא. כמה שאת מתבגרת, את מבינה שזה לא משהו שצריך, כן צריך להתעסק בזה, אבל זה לא משהו שהוא צריך להיות בסיס החיים שלך. גם מאז שעברתי את התאונה, הגעתי לתובנות, את יודעת, מן הסתם, בטח אתם מתארות לעצמכם. לגמרי, רגע, שאלה אחרונה, אנחנו פשוט זמננו קצר. היום, כשאת רואה שמנים, מה את חושבת עליהם? שוב, אני חושבת שאם טוב להם, אז פשוט הם יכולים להישאר ככה, כאילו, לי אין בעיה עם שמנים, ממש לא, אין לי בעיה עם שמנים. היית מוכנה שהילדים שלך יהיו שמנים? הייתי, זה כמו כאילו לשאול אותי אם הייתי מוכנה שהילד שלי יהיה סתם לצורך העניין באיזה, את יודעת, באיזה מקצוע שהוא, נגיד, סתם דוגמה שיהיה מלצר כל חייו, ברור שהייתי מעדיפה שהוא ישאף ויתקדם, ושאם זה הוא יעבוד מהעבודה. אז את אומרת שלשומן אין איזשהו פקטור, גם אם זה יהיה לילדים שלך, זאת אומרת שאת לא תלחצי עליהם. אני אקבל אותם באהבה, אם זו השאלה. בסדר גמור. טוב, תודה רבה. מעיין חודדה, תודה רבה לך. תודה לכם. להתראות. כל אחר.